הכנה לשינה. האדם צריך להתפלל על חורבן בית המקדש, שהקדושה היא בחינת חורבן ונמצאת בשפלות, ואין איש שם לב לשפלות הזאת, שהקדושה מונחת בארץ וצריכים להרים אותה משפלותה. כלומר, כל אחד ואחד מכיר בתועלת עצמו, ויודע שזה דבר חשוב מאוד, וכדאי לעבוד בשביל זה. מה שאין כן להשפיע לא כדאי, וזה נקרא שהקדושה מונחת בארץ, כאבן שאין לה הופכים. אבל אין לאדם לבקש מהשם שיקרב אותו אליו, כי זו חוצפה מצד האדם, כי במה הוא יותר חשוב מאחרים. מה שאין כן, כשהוא מתפלל על הכלל, שהיא המלכות, הנקראת כנסת ישראל, הכלל של הנשמות, ששכינתה באפרה, ואז מתפלל שהיא תעלה. היינו, שהשם יאיר בה את חשקתה. ממילא כל ישראל יעלו בדרגה, וגם האדם המבקש, שהוא גם כן בתוך הכלל. רבש ג', מאמר חורבן דקדושה.